מקור כאן בסרטון חדש עם קריירה של ריאל מדריד. זה המאמן שלנו. זה המאמן. נראו לי אפולים. יאללה, טוב. בואו נסתכל רגע. מי זה השוער הזה? אלבה? מה הקשר אלבה? אדרי לוני. בואו נפתח את הפולים. קרבחל, בסדר. ולמה הוא הקפטן? יאללה, אני אוהב כאן אלבה מנדי. קמבינגה, מודריץ' וולברדה. ויניסיוס. בסדר, אני אוהב את ויניסיוס כאן. מי זה החלוץ הזה? רודריגו, בסדר. אנחנו צריכים רק חלוץ ושוער. טוב. אני עכשיו... נראה לי יש לי שוער. כן. הבאתי אותו כבר. לפני הסרטון. אז כן, יש לי שוער בספסל. ביי ביי. והנה אתם רואים גם הבאתי את קריסטיאנו. פוטה קלון, יאללה. קריסטיאנו, רגע. קורטואה, בסדר. אני עכשיו מעיף. קורטואה, בסדר. שתיהם אני אוהב. אדרי לוני, ביי ביי. איזה שיר הזה? מנדי, תישאר כאן. בן 19, בסדר, אלבה. למה שלא תישאר כאן? מי זה? איך תכון? אתה נשאר כאן. אתה רוצה שנצלם לך מישהו? לא, תשחק שאני אצלם אותו. סליחה חפי. סליחה. קרבחל להישאר כאן. יודעים מה, אני גם מעריך לחוסר. כמה שנים כבר כאן? מה אתה? יאללה, כמה שנים אתה? שנייה חברת שליח, אז טוב. לא רציתי שכל כך... בסדר, לא יודע מי זה. יאללה, צא. נכון. טוב, אתה תישאר כאן. מבין כאן, למה לא? מודריץ', הוא יסיים כאן. ביי ביי רוסי שכמוך. רגע. אתם לא רואים בכלל את השחקנים. המצלמה הזאת, לא יודע מה זה המצלמה הזאת. זה מתמו. יופי. תראו כאן. יאללה. ככה.